שלום, אני רוצה לראות לכם את המטבח החדש שלי, מטבח של מטבחי השף. חדש, סוף סוף הכל פועל. הנה יש לי פה דלת חילונית שתראה לנו איך הכל פועל. פה יש לנו מגירת תבלינים ובבוקים ועוד כל מיני דברים קטנים מעצבנים שאין איפה לשים בדרך כלל. זה החיפוי קיר המהמם והשיש המהמם. החלון שגם הוא רעיון של אינה המעצבת החביבה והנחמדה והמקצועית שהיה לה רעיון להגדיל פה את החלון. מגירת הסכו"ם שלנו, שימו לב בלחיצה. יפה. ונסגר בביש. יפה. הקלפה שלנו, הקלפה, אני מתרחקת, הקלפה זה למעלה ליבי. קלפה, כן. זה האור הרומנטי, אם רוצים, של הקלפה. ככה היא נפתחת ונסגרת, כן. יש לנו עוד פטנט פה בפינה, נכון? שליבי רצתה להראות לנו קודם. נשלף בקלות עד הסוף. יפה מאוד. גם הפוד פרוססור נכנס פה, שימו לב. מדיח הכלים החבוי שלנו הסודי, בבקשה. כן, מדיח אינטגרלי. בסדר, לא צריך לראות את כל הכלים ליבי, אפשר לסגור. הפינה, פינת הקפה והמיקסר, שגם לה יש אור משלה, שבשעת לילה אפשר לעשות קפה בלי להדליק את האור בכל המטבח. תנורים המשולבים והמקרר והמזווה שלנו שסוף סוף יש בו מקום. ליבי, תפתחי לנו את המגירות, שתראו איזה קלות זה נפתח. יפה מאוד. ולסיום אני אתן לכם מבט כולל שוב על כל המטבח היפהפה הזה, המדויק הזה, המושקז. ושוב אני רוצה להודות לאינה שחשבה על כל פרט בעיצוב שלו, ולסשה שהרכיב אותו בהקפדה שאין כמוה, ולא התפשרו על שום פרט. תודה, עשיתם אותנו מאושרים, והמשיכו כך, יישר כוח.